אכן, אומר רבי נתן, זה מה שרבי נתן אומר, הגלות זה גלות הנפש, הגאולה זה גאולת הנפש. מה זה הגלות? הגלות זה שהנפש הבהמית משעבדת את הנשמה האלוקית. ברגע שהנפש הבהמית משעבדת, מה נקרא שהנפש הבהמית משעבדת את הנשמה האלוקית? הנפש הבהמית רוצה תאוות, הנפש הבהמית היא אגואיסטית, אנוכית, רוצה כבוד, גאווה, מידות לא טובות. הנשמה האלוקית רוצה מידות טובות, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. כשבתוך האדם התאוות והמידות הלא טובות הן מתחזקות ומתעצמות ולא נותנות לנשמה האלוקית לבוא לידי גילוי וביטוי, זה נקרא שהאדם עכשיו משועבד, זה נקרא גלות הנפש, גלות הנפש האלוקית, גלות הנשמה האלוקית. מצד שני, כשיש סייעתא דשמיא, וברוך השם מדי פעם בפעם יש כזה סייעתא דשמיא, והאדם פתאום מתעורר בתוך האדם הנשמה האלוקית, מתעורר באדם רצונות, כיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא. ככל שאדם יותר מתחבר בחיים שלו עם האור של הנשמה האלוקית, האדם נקרא שיותר נמצא במצב של גאולה. הגלות זה השלטון של הנפש הבהמית, הגאולה זה התעוררות והגילוי של הנשמה האלוקית שבתוכנו. וזה למעשה כל ענייני העולם, כל ענייני העולם צריך לדעת, זה מדמה, זה דמיון. תכף נראה דוגמה לדבר הזה, הכל זה דמיון. מה באמת קורה בעולם? מה שקורה בתוכנו, בתוך הנפש שלנו. מי בעצם שולט בתוך הנפש שלנו? האם הנפש הבהמית או הנשמה האלוקית?